תמר סיקורל, תנועת רגבים, שלום. בואי נתחיל את השיחה שלנו מפסק דין מעניין שניתן לאחרונה לפני כמה שבועות, והוא מורה לפנות התיישבות בדואית סמוך לדימונה. מה הסיפור של מקבץ ההתיישבות הזה? מקבץ רס ג'רבה, נעים להכיר. מקבץ שיושב ממש צמוד לדימונה ממזרח, ובעצם מונע התרחבות של דימונה. תוכניות של הרבה מאוד שנים של דימונה, חלום של אותה עיירת פיתוח להתרחב, בעצם נמנעו ונחסמו למשך הרבה מאוד שנים בגלל אותה פזורה שישבה שם על הגדר. כמה, על כמה אנשים מדובר? הפזורה עצמה, כמה מאות משפחות, 200-300 איש שיושבים שם על החלקה, ממש צמודי דופן. אנשי דימונה אולי כבר התרגלו לראות אותם בנוף, אולי חלקם לא לגמרי הבינו את המשמעות של עצם הישיבה שלהם שם. סיפור משפטי של הרבה מאוד שנים, כמו שאנחנו מכירים בנגב, תביעות בעלות. אנשי רס ג'רבה טענו מבחינתם, דימונה בכלל הוקמה על הקרקעות שלנו. זאת הטענה שלהם. מה, היינו עוד לפני? אנחנו היינו עוד לפני, מאות בשנים אנחנו כאן. סיפור שאנחנו מכירים ונרטיב שאנחנו מכירים של אותם ילידים, כפרים היסטוריים, בתמיכה של ארגוני שמאל, שגם ייצגו אותם בערכאות המשפטיות. השופט בסופו של דבר, שחק. רק צריך להגיד, מי שטבע, מי שניהל את התביעה הזו, זה רשות מקרקעי ישראל. כמובן, רשות מקרקעי ישראל שרוצה לפתח את הרשויות במדינת ישראל, ונתקעת ולא מסוגלת לעשות את זה. מצד שני, המדינה שבעצם לא מקדמת את ההסדרה. חשוב לציין שהרשות להסדרת הבדואים במשך הרבה מאוד שנים מנסה לקדם את הסדרת אותה פזורת רס ג'רבה. שם במקום? לא, ממש לא. היא ידעה אותם לקליטה בכפר שנקרא קסר אסר, מהצד השני של דימונה, בערך 10 קילומטרים שוב משם. יישוב חוקי. יישוב חוקי, כן. שהוקם אותם יישובי אבו בסמה, יישוב שהוקם אגב... יישובי אבו בסמה הוקמו מבחינתנו בחטא, ב-2003 בעצם הסדרה במקום. אבל מתי שהוא הולבן וכרגע הוא יישוב חוקי. בדיוק ככה, והם מיועדים לעבור שם, יש להם שם מגרשים, הרי אתם יודעים, בדואי שמוכן לחתום על הסדרה, מקבל מגרש בחינם, מענק כספי לא מבוטל. והם לא רצו, למרות המענק ולמרות המגרש בחינם, לא רצו לעבור לשם. הם התנגדו, מכל וכל התנגדו. בסופו של דבר, השופט בפסק הדין אמר, על פי כמובן תצלומי אוויר, שהוכיחו שהתיישבות קבע באזור רס ג'רבה התחילה רק בסוף שנות ה-70. בניגוד לטענות שלהם של סבא שסבא היה שם. בדיוק ככה, ובעצם שלל מכל וכל טענות הבדואים, וטען שצריך להוציא במיד, הם צריכים להתפנות מהמקום מיד, ממש קבע זמן, שזה דבר די חריג בפסק דין, תוך 7 חודשים, מרץ 2024, הם צריכים להתפנות, לקבל את כל הזכויות המגיעות להם, אבל אם הם לא התפנו עד אז, הוא סלל בעצם עד הדרך למדינה לערוך שם הפינוי. פסק הדין הזה הוא בשורה לדימונה. דימונה תוכל כמעט להכפיל את עצמה. וסוף סוף, התפתח. המקבט הזה הוא תקע את ההתקדמות של דימונה? חד משמעית. חד משמעית, כן. ואנחנו מכירים, הסיפור הזה של דימונה נותן הצצה קטנה לכל האירוע הזה, של ההתיישבות הלא מוסדרת, של הבדואים בנגב, שתוקעת התפתחות של רשויות, התפתחות של תשתיות לאומיות, כבישים, כבישה שאנחנו מכירים. זאת אומרת, זה נותן לנו איזושהי עוד סיפור קטן, ואולי אפילו קטנטן, לסיפור הגדול. תגידי, תמר, פסקי דין כאלה היו גם בעבר. אני זוכר סיפורים כאלה, פסקי דין כאלה מלפני עשרות שנים. נכון. ברוב המקרים המדינה לא עשתה עם פסק הדין הזה כלום. כלומר, החזיקה, היא הלכה להליך משפטי, הוציאה כסף, אנרגיה, משאבים, יצאה מנצחת בבית המשפט, והלכה לה לדרכה, והבדואים נשארו עם פסק הדין במקום. נכון ולא נכון. אנחנו מכירים גם פסקי דין כמו אל הרקיב, ששם המדינה דווקא עושה מאבק נחוש ומפנה. הבדואים עושים שם מעקב, אולי יותר מ-200 פעמים הם בנו והורידו אותם, בנו והורידו אותם. אנחנו גם מכירים, בדיוק כמו שאמרת, הרבה מאוד מקרים שבהם יש פסק דין, ויש זווים, ויש התחייבות של המדינה, והכל נכון, והכסף כבר יצא, והוכשרו מגרשים, ועדיין זה לא קורה. אנחנו רואים חשיבות בפסק הדין הזה, כמו באחרים, בהפרחת הנרטיב שמצד אחד, ארגוני השמאל והבדואים מנסים בכל הכוח להכניס לשיח הציבורי. של זכויות על הקרקע, של אוכלוסייה ילידית, שאם רק יתנו לה ואם רק יכירו בכל אותם מקבצים וכל אותם זה. אבל אין לך ויכוח על זה שהיו הרבה מאוד שנים אחורה בדואים בנגב, נכון? זה לאף אחד אין ויכוח. זה שבדואים הסתובבו לאורכה או לרחבה של הארץ והמזרח התיכון. את אומרת, הבעלות בנקודה הספציפית הזאת לא הייתה להם. צריך להבין, כשבדואי מדבר על בעלות על קרקע, הוא לא מדבר כמו כשאני מדברת על הבעלות על הבית שלי או אתה על הבית שלך, שזה בית עם קירות, עם גבולות, עם ניירות. הם מדברים על בעלות על כל בקעת ערד. כל בגד באר שבע, זאת אומרת, שטחים בלתי נתפסים, זה משהו שמדינת ישראל לא יכולה באמת להתמודד איתו. ושוב, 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 בערכאות משפטיות, הטענה הזאת היא שוב ושוב מופרכת. יש פסקי דין הפוכים באיזשהו הליך שבאו הבדואים ותבואו, או שהמדינה תבעה אותם, ובית המשפט אמר, אוקיי, הבדואים צודקים, באמת, 100 שנה אחורה, זה היה המקום שלהם? תביעת בעלות על קרקע שטוענת כאן היה כפר, ותביעת בעלות כזו שהוצדקה לא קיימת. אין תביעת בעלות
שניצחה בבית המשפט. אין. אנחנו מכירים לאחרונה תביעת בעלות יהודית על קרקע באלזרנוק. סיפור נוסף שאנחנו מכירים, שבט אבו קוידר, ששם השתלט על חלקה פרטית של יהודים, 600 דונם, חלקה בבעלות יהודית של הרבה מאוד שנים. אנחנו ליווינו את העותרים, היהודים שהם בעלים של אחוז מסוים, כ-10% מהשטח. סיפור משפטי גם של הרבה מאוד שנים. 2012 הסאגה התחילה, אז המדינה התחייבה מול בית המשפט. אנחנו מכשירים להם מגרשים ברהט. העסק בתהליך, ייקח לנו 5, ייקח לנו 6 שנים, אנחנו בתהליך. בית המשפט כמובן מחק את העתירה, ערעור לעליון, העליון עוד כמה שנים, עוד כמה שנים, גם מחק את העתירה, אמר הנה זה קורה, הבאנו עדויות ממש מהשנה האחרונה, שלא רק שהמדינה לא הסדירה, ההשתלטות שם והפלישה שם הכפילה את עצמה. ומה פסק בית המשפט? במשך השנים, השופט, בית המשפט, עכשיו הפסיקה של אלזרנוק, השופט ט', חני סלוטקי, במחוזי בבאר שבע, טענה, לא, אי אפשר לקבל פגיעה כזו בזכות הקניין, אין דבר כזה. היא לא אמרה לבית המשפט תוך זמן מסוים, כמו שהיה לנו במקרה של רס ג'ר בלי הדימונה. אז לכן אני שואל, אם יש תכלס בסוף. אבל היא אמרה, אין. היא כאילו באיזשהו מקום הורידה את הכפפות מול המדינה ואמרה, חלס. חלס, מרחתם אותנו, תכלס כל הסיפורים שאנחנו בונים ומסדירים וזה, זה הכל סיפורים של המדינה. המדינה בעצמך סוג של הרמתי ידיים, חלס. לתעדף אכיפה בבנייה הפרטית, להוציא צווי הריסה שיפוטיים קדימה, לדחוף את העגלה הזאת קדימה. את רואה אבל את המדינה אוכפת שם, מפנה את מי שיתיישב באופן לא חוקי ומחזירה את האדמה לבעליה? היהודים במקרה הזה? תראה, אני לא אופטימית ב-100%. אבל אני גם קצת אופטימית, כי אני חושבת שזה חלק מסיפור אחד גדול. בסדר? כי כשבסוף גם האוכלוסייה הבדואית שרואה שהמדינה מסוגלת לקבל החלטות, ושבית המשפט מסוגל לקבל החלטות, זה גם מוריד מהמוטיבציה. בסדר? וההבנה שככל שהם יאחזו בשטח, הם בסוף יקבלו ויזכו במה שהם רוצים. הדרך עוד מאוד ארוכה. כן. ואנחנו רואים ניצנים, אנחנו רואים את תוכנית המיקודים של שיקלי, בהערכה רבה של הסדרת הבזורה בנגב. זה רק צעד ראשון, אבל זה עוד דבר. והפסקי דין הזה, האלו הם עוד דבר. והאוכלוסייה בסוף, הציבור הישראלי, צריך להבין את הסיפור. צריך להבין את הסיפור שעומד מאחורי הנרטיב הזה, שהוא בסופו של דבר שקרי של אוכלוסייה הבדואית. כן. תמר סיקורל, רגבים, תודה רבה לך. שמחה.